חג שמח, כתבה ריקי זקן. כאשר יתחדשו ויבואו ימים של חג, והשמחה תגיע עד אגג, נראה את השמש קורנת ממרכז הרקיע, יום חגיגי מפציע. פרפר לבן בקצה עלה לפסגת העץ אף עולה, וחוזר אומר שלום, צאו ראו, יום חג היום. פרפר לבן דופק על כל דלת, פתחו חלונות, עזבו חלומות, פתחו תריסים, עזבו חלומות בהקיץ. זו קרן שמש מבקשת בנימוס להיכנס, לרחרח, להתרווח. קומו נא, וראו את זה, ראו כיצד בוקר חג עולה. ובחוץ ישנם עוד פרפרים לבנים מעופפים, קוראים לצאת על הגינה, לרוץ מהר בדשא הירוק. קומו, צאו, זה זמן של צחוק. יום לבבי, פרפר חביבי, יום אביבי, התעוררו, צאו לפגוש חברים. כי היום יפה, ומה נעים לקבל יום חג ולהיות קרובים.